כשמדברים על חיזבאללה ומדברים על חמאס, מדברים על איראן. בוקר טוב לאליהו איסיאן, מומחה לאיראן, מכון משגב לביטחון לאומי וזוכה פרס ביטחון לישראל. שלום, בוקר טוב. שאלה, זה צץ השבוע, אליהו, בנוגע לאיזשהו הפרעות ברשת החשמל, מתקפת סייבר באיראן. אתה יכול להרחיב בנושא הזה השבוע? ברמת העיקרון יש חדשות כאלה שהתפרסמו, אבל אחד, מדינת ישראל לא לקחה אחריות. 2, המשטר האיראני לא האשים את מדינת ישראל. ככה שבוא נגיד איך שמסתכלים על זה, אף אחד לא רוצה את ההסלמה בין שתי המדינות, ולא משנה מה הסיבה, ניתוק חשמל או כל דבר אחר. כן, אז בוא ניכנס, כמו שאומרים, לראש האיראני, גם בדרום וגם בצפון. מה המטרה של חבורת המרצחים הזו? כרגע, כמו שאתה רואה אותה. ברמת העיקרון המטרה זה לא לעכשיו. המשטר האיראני, עם השקעה של כמעט 40 שנה, הגיע לחצר האחורי של מדינת ישראל. ועכשיו יש לו זרועות, פרוקסי, שהם הערבים. ותמיד אני אומר, בשביל האיראני, ערבים הם קוד חד פעמי. מתלכלכים, נהרגים, הוא מחליף אותם לקוד חד פעמי אחר. והם הפרוקסי שלו בשביל לעשות לנו בלגן על גבולות שלנו. המטרות להראות בסופו של דבר מי הבוס במזרח התיכון. יש להם ראייה אימפריאליסטית, שיעית, שרוצים להוכיח הם בעלי בית במזרח התיכון. אז אתה אומר שחמאס זה כוס חד פעמית? אחרי שהוא יחוסל בעזה? אחד, בשביל איראני, ערבי הוא כוס חד פעמי. בתפיסה, איראנים רואים את הערבים סוג ב'. זה דבר ראשון. אתם לא ראיתם אף פעם איראני אחרי המהפכה האסלאמית שמתפוצץ באוטובוסים. הם מנהלי טרור, הם רואים תמיד את עצמם אדונים שמפעילים את הערבים. זה חלק הראשון. חלק השני, אני אישי לא מאמין שאפשר לחסל את חמאס. אי אפשר, אתה אומר, כן. לדעתי לא. ולמה? חמאס הוא תפיסת עולם. חמאס הוא לא שולט על עזה, אלא עזה חושב חמאס. אני מזכיר לכולם את הדברים ונאומים לצורך הדוגמה של אחמד טיבי. הוא ערבי, שפת אם שלו ערבי, הוא נושם חמאס, הוא חושב אחים המוסלמים, והוא אומר שחמאס זה רעיון של עזה. דבר שני, אני מוכיח לכם שעזתים הלכו לבחירות ובאופן דמוקרטי בחרו בחמאס. דבר שלישי, כל הלוחמים בעזה הם ילדים של עזתים. כל הפקידים של חמאס בעזה הם הילדים או הורים של עזתים. כל המחנכים בבתי ספר שדוגלים בחמאס הם עזתים. לכן זאת תנועה רעיונית בעזה, ולא איזה שלטון או חייזרים שירדו מהירח ועכשיו שולטים ביד ברזל על עזה. עוד נקודה אני רוצה להוסיף. תסתכלו על יוש, ערבי יוש. אנחנו כמעט דוחים 20 שנות הבחירות ביוש. בתיאום מול אבו מאזן בפתח, ובתיאום מול מצרים, ובתיאום מול סעודיה וארצות הברית. כי לפי כל הנתונים, כולנו יודעים שערבי יוש בוחרים בחמאס. ולכן זה מוכיח שחמאס זה לא איזה שלטון אכזרי שאנשים לא רוצים ובכוח שולטים על ערבים, אלא זה תנועה שערבי יוש ועזה חושבים ככה. ועכשיו אני שואל איך אפשר להפיל אותה. אי אפשר לדעתי. בסופו של דבר אם אנחנו נחסל את כל 40,000 הלוחמים, בסופו של דבר אם אנחנו נסגור ונפיל את כל מוסדות חמאס, אנחנו צריכים לצאת מעזה. ברגע שאנחנו יוצאים מעזה, הנוער החדש שוב פעם קם, ואחרי 5 שנים, 10 שנים הופך להיות שוב פעם חמאס. כן, אז מה הפתרון לדעתך?
את אומר שאין פתרון. פתרון תלוי בתרבות של מי. אני נותן לך דוגמה קטנה. אם אנחנו זוכרים, רק אני מזכיר, צ'צ'ניה, אזור גיאופוליטי מוסלמי מאוד קיצוני, שבסופו של דבר מרוב ההפצצות של רוסיה, הם הגיעו למסקנה שלא שווה להם להיות אויב של רוסיה. היום צ'צ'ניה המוסלמית הקיצונית הוא פרוקסי של רוסיה, פרוקסי של פוטין. אנחנו צריכים לשנות תפיסת עולם. בניגוד לדבריו של רמטכ"ל שראיתי שדיבר על מוסר ואמר אנחנו לא רוצים להיות כמוהם, אי אפשר. בשביל לנצח, אני לא אומר להשמיד את עזה, בשביל לנצח אויבים אכזריים מסוג זה, צריך להיות יותר אכזר מהם. אני מזכיר, מי שניצח את היטלר לא היה העולם המערבי הנאור, הצרפתים והבריטים. מי שניצח את היטלר בגרמניה הנאצית היה מישהו יותר אכזר ממנו בשם סטלין בברית המועצות וסובייטים. כדי לנצח את עזתים צריך להיות יותר אכזר מעזתים. אנחנו היינו צריכים רק יום הראשון שראינו שהם עשו את הפשע המתועב הזה להוריד 50,000 מהם. אחרי זה יום למחרת שאנחנו מתחילים לקבור את היקרים שלנו, גם הם היו צריכים להתחיל לקבור את היקרים שלהם. בואו נתחיל בספתח שקוראים לזה שעת חסד. יום הראשון היינו צריכים להוריד 50,000 מהם. כמובן אני לא אומר בתי ספר ובתי חולים וחפים מפשע, אם יש דבר כזה בכלל, ואני חולק על זה, אבל מה שכן, היינו צריכים להוריד 50,000 מצד השני. אחרי זה נכנסים לדיון, אבל לנו, אליהו, אתה יודע, אני מבין את הגישה הזאת, אבל יש ערכים אחרים בישראל, יותר ליברליים. אתם לא תנצחו. אתם אף פעם לא תנצחו. מה זה אתם? זה כולנו ביחד, כן. לא, אני עליתי ב-2003. אם אתה תסתכל על דברים של יוסף חדד, שעושה הסברה בשפה הערבית, הוא תמיד גם כמוני פתאום אומר אתם. כי אני חושב איראני, הוא חושב ערבי. אני יודע באיזה שכונה אני גר, מה תפיסת עולם שכונה הזאת, איך אני צריך לנצח. גם הוא יודע את זה, כי אנחנו מחומר אחר, תפיסות תרבותית אחרת. אני לא מאמין בערכים ליברליים, אני מתעב את הערכים ליברליים. אני דוחה אותו מכל וכל. עכשיו אתה אומר שאנחנו ליברליים. האנחנו הזה אני לא חלק ממנו. כי אני יליד איראן, עד גיל 23 חונכתי באיראן. אני חונכתי על ברכי המהפכה האסלאמית, נולדתי ב-1980. אני ראיתי מלחמת איראן-עיראק במלא. אני יודע מי זה האויב האכזר בצד השני. ולכן שאתה אומר אנחנו ליברלים, אני לא. ההזדהות התרבותית הזאת ביני לבינך לא קיים. אנחנו לא יכולים אבל להיות, אני מבין את הגישה, אנחנו לא יכולים להיות כמוהו. זה מה שהתכוון לדעתי הרמטכ"ל. אז וזה, אני רוצה לתת לך דוגמה נוספת. כן. כל המלחמות שמדינת ישראל ניצחה, ואני לא מדבר על הפסקת אש. אני לא מדבר על לדחות לעוד מערכה ולעוד סבב. ניצחון במובן המובהק, מי שעשה הם היו מפאיניקים ואצלניקים. מלחמות מול אויב, מלחמת עצמאות, ששת הימים וכדומה. כי הם היה להם תפיסה סובייטית. הם ידעו איך אפשר להביס את האויב, להוריד אותו על הברכיים, להפוך אותו לאפר ואפר. הם ידעו מה זה אומר להביס, מה זה אומר ניצחון, ובכל מחיר. כי הם היו תפיסה סובייטית. 20 שנה האחרונה אני אשמח מאוד, אתה תראה לי איפה אתם בתפיסת העולם שלכם הליברלי המוסרי, כפי שרמטכ"ל אמר, איפה אתם ניצחתם? אתם רק תולים את תקוותכם להפסקות אש ועוד סבב ועוד סבב. אתם, מכיוון שיש לכם תפיסה ליברלית, חושבים שאפשר לקנות את צד השני, לתת לו עוד 500 מטר
או 5 קילומטר מרחב דייג, להכניס עוד כסף בשביל שיפור החיים שלהם, לקבל עוד עובדים מעזה שיהיה להם פרנסה. כי אתם רואים בתפיסת העולם הליברלי שהערכים האלה הם נכונים בעיניכם, אבל הערכים האלה הם לא נכונים בעיני הצד השני. כל עזרה וסיוע שאתה נותן לצד השני, אתה לא מרצה אותו ואתה לא משכנע אותו, אלא אתה מחזק אותו להיות אויב יותר חזק ממך. ולכן אף פעם לא הבאתם ב-20 שנה האחרונה ניצחון. ואני שואל אותך, איך אתה רוצה עם סרגל ערכים שלך לנצח את האויב הזה? כן. אתם בפלונטר תרבותי בעייתי מאוד. אתם במלכודת תרבותית מול האויב האכזר הזה. אתה מדבר על איראן, אז אולי צריך להתחיל משם. על האויב האכזר. איראן זה מעגל השלישי של מדינת ישראל. מעגל הראשון שלנו זה עזה ולבנון. קודם כל, אם אתה רוצה לנקות את העיר, אתה צריך לזרוק את הזבל מהבית שלך. יש לנו, תסלח לי על הביטוי, זבל בחצר האחורי. שהזבל הזה זה עזה וזה חזבולה. ברגע שאנחנו נוכל לנקות אותם, לא הפסקת אש, אלא לנצח אותם, להביס אותם. באופן היסודי, הזרועות של איראן לא יהיה על הגבולות שלנו. הוא יהיה במעגל השלישי. לטפל במעגל השלישי הוא הרבה יותר קל, כי אין לו זרועות להפריע לך על הגבולות שלך ובתוך הגבולות שלך. אני לא אומר איראן פחות חשוב, אני אומר יש חשיבות ותעדוף בין אסטרטגיה לטקטיקה. טקטיקה זמני, הכי דחוף, הכי קרוב, זה עזה וחזבולה. בעדיפות שנייה צריך להיות טיפול במשטר האיראני. כן. אתה בוגר 8200, אליהו, נכון? אמת. מה קרה ליחידה הזאת? ב7 לאוקטובר, או לפני זה כבר כמובן. לא קרה ליחידה הזאת, פשוט שוב פעם, יש פה איזו בעייתיות בתפיסת העולם של מדינת ישראל, שהוא נשען המון על מודיעין מקדים. אני נותן לך דוגמה. איראן הוא 1,650,000 קילומטר מרובע, עם 70 להגים וקבוצות אתניות שונות ומשונות, עזרים ובלוצ'ים וסונים וקורדים וערבים ופורסים וכו'. יש להם המון אתגרים בתוך הבית, ועם המון אתגרים על הגבולות, כמו רוסיה בצפון ואזרבייג'אן, כמו עיראק השיעי ומלחמת איראן-עיראק 8 שנים, פקיסטן הסוני עם יכולת גרעינית, ערבים בדרום איראן, יש להם אינסוף אתגרים, לא פחות מאיתנו. ומצד שני גם אין להם את ה-8200 או את המודיעין המקדים הזה, שאנחנו דוגלים בו ותמיד תלויים בו. ולצד זה, אתה לא רואה את המשטר האיראני, או אתה לא רואה באיראן, עד עצם היום הזה, שיש בדיקה גופנית לצורך הדוגמה בכניסה לקניונים. זאת אומרת, תתאר לעצמך כמה ביטחון יש באיראן, שעדיין בכניסה לקניונים אפילו אין בדיקה גופנית. ולמה? לא בגלל שיש להם מודיעין מקדים. בהמשך לשאלתך שאתה אומר מה קרה ל-8200. לא, מכיוון שהם כל כך אכזרים, שהשכנים יודעים אי אפשר להתעסק בהם. הם ביום שמשי אחד הורידו את שדות הנפט ארמקו. ביום שמשי אחד חות'ים תקפו על ידי הטילים ורקטות של איראן את ריאד. כולם יודעים אסור להתעסק באיראן. אבל פה כולם יודעים שאפשר להתעסק בישראל. אם מצרים חתמה איתנו הסכם שלום, כי אנחנו הוכחנו יכולים לנצח, כנ"ל ירדן, עם מדינות ערביות מפרץ תיכוניות בשם של הסכם אברהם, חתמו איתנו הסכם שלום, כי הם חתמו במודעות הערבית שלהם. אני חותם עם אבן אל-יהוד, אני חותם עם מדינת ישראל שיודעת לנצח,
יודעת לעשות מה שאני, מפרציות, לא יכולים לעשות, לנצח מול איראן. ולכן חתמו איתנו אחד אחרי השני הסכם שלום. אם אתה תשדר שאתה לא יכול לנצח, אתה לא תהיה חלק ממזרח התיכון. ולכן האיראני משדר שהוא אכזר, משדר שאסור להתעסק איתו. ובהתאם לזה שיש היגיון באכזריות שלו, הוא לא תלוי 24/7 למודיעין מקדים. ואנחנו ההפך, אנחנו אחד, משדרים שאפשר להתעסק בנו, ושתיים, כל כולנו תלוי במודיעין מקדים, שאנחנו לא יכולים ולא רוצים להיות אכזר. ופלונטר תרבותי זה מעבר למודיעין מקדים, זה מעבר לחיל האוויר. אני נותן לך עוד 30 שניות מבט אחר. כן, 30 שניות אחרונות. מדינת ישראל היא בין 10 מדינות הראשונות בעולם מבחינה חוזק כלכלית, על פי נתוני אום. המעצמה הטכנולוגית סייבר בין 10 מדינות הראשונות בעולם, ומעצמה אזורית. ואני לא אומר את זה, נתוני אום אומרים את זה. ובכל זאת, חמאס, עזה וחזבאללה יודעים שאפשר להתעסק איתנו. ובכל זאת, אנחנו לא יכולים להבין ניצחון. והכל נובע מתפיסת עולם התרבותי שלנו, שמשפיע על שיטת המלחמה שלנו וסוג הטיפול שלנו באויב, שהתייחסת אליו ליברליזם ומוסר וכדומה. אנחנו במלכודת תרבותית בעצמנו, ולא קשור ליכולות אחרות, ולא קשור לפספוס מודיעין מקדים, כי היה לנו פספוס במודיעין מקדים, ויהיה לנו גם פספוס במודיעין מקדים. אליהו יוסיאן, מומחה לאיראן, מכון משגב לביטחון לאומי וזוכה פרס ביטחון לישראל, תודה רבה, שבת שלום ובשורות טובות. ביטחון וניצחון לעם ישראל. תודה.